שהיה צריך, היה הקדוש ברוך הוא עשה קודם כל, שפרעה שנתן לנו רשות לצאת, התחרט. פרעה שנתן רשות, מתחרט. אנשי ישראל רואים את הצבא המצרי, פרעה הקריב, אומרים חז"ל, הקריב את אותם נביאים שבשמיים, עשו תשובה. כשיש צרות, אז היהודי עושה תשובה, אבל לא רק היהודי, זה ידוע בעולם, שכשאדם נמצא במצוקה, אז הוא פונה לאלוקים. הפסיכולוגים כינו את עם ישראל, לא את עם ישראל, את המין האדם. יש בחלוקה הזואולוגית של היצורים, יש חפות, יש זוחלים, יש דגים, יש כל מיני מינים. את האדם הם כינו בסופו של דבר חיה מתפללת. למה? כשראו שבשעת מצוקה כולם מתפללים. כשבמלחמת העולם השנייה זה היה, אפילו האתאיסטים, כשהפצצות נפלו לידם, כולם התפללו. אין אתאיסט בזמן של סכנה. כי האדם בתוך תוכו יודע את האמת שיש בורא לעולם, יש מנהיג לעולם, והוא מבקש מהמשגיח של העולם, הבורא העולם שיציל אותו. והנה כאן כתוב, מה תצעק אליי? אל תתפלל, אפילו לא להתפלל. דבר את בני ישראל וייסעו. מה כתוב? השם מלחם לכם ואתם תחרישו. תהיו בשקט. אפילו תפילה לא. אני רוצה להסביר את זה על פי מדרש. יש מדרש, ארבעה מלאכים, כל אחד דרש משהו אחר. דוד אמר, ארדוף אויביי ואשיגם ולא אשוב עוד כלותם. יהושפט ביקש להילחם עם האויבים, לרדוף אותם. עשה, אמר אני אגיד שירה. חזקיהו המלך אמר, אין לי כוח לא לרדוף, לא להגיד שירה, אני אשכב על מיטתי ואתה תעשה את זה. מסביר הרב דסלר נקודה מאוד חשובה. אל תחשוב שחזקיהו יותר גדול מדוד המלך. דוד המלך אומר, ארדוף אויביי ואשיגם ולא אשוב עוד כלותם. אחד אומר, אני רק ארדוף, השני אומר, אפילו לרדוף אין לי כוח, אני רק אגיד שירה. וחזקיהו אומר, אני אפילו שירה לא אגיד, אני אשכב על מיטתי ואתה תעשה. אמר הרב דסלר פירוש חשוב. דוד המלך אומר, אני במדרגה כזאת, שגם אני רודף וגם אני משיג, ולא מצליח, אני מצליח לעשות עד הסוף. אני לא תולה את זה בעצמי, אני יודע שזה אתה. מורי ורבי רב חיים שמואלביץ היה מסביר מה שכתוב, גדול הנהנה מיגיע כפיו יותר מירי שמיים. אז הוא אומר ככה, מה זה ירי שמיים? ירי שמיים שהוא חי אלמן. הוא מאמין בקדוש ברוך הוא, יודע שהקדוש ברוך הוא מסובב כל מיני סיבות, מזמן לו את יששכר, את זבולון שיעזור לו משהו כזה, אז זה לא פלא שהוא חי ממונג. אבל אדם שעובד קשה, נהנה מגיע כפיו, הוא בכל זאת יודע שהוא לא עשה כלום, הכל זה מהקדוש ברוך הוא, זה בדרגה יותר גבוהה. כי אדם עלול לטעות כשאדם עושה ככה. דוד המלך אומר, אני לא אטעה, אני יכול לרדוף, אני יכול להשיג, אני יכול להילחם נגדם. הפסוק אומר, אשריך ישראל, מי עם כמוך נושב השם, ואשר חרב גאוותיך. אבל אברהמסקי היה מסביר, הקדוש ברוך הוא עושה את הכל, אז למה נותן לנו לפעמים להילחם גם כן? כדי שיהיה לנו כבוד בעיני הגויים. כמו שהיה במלחמת ששת הימים, שהגויים כולם שיפרו אותנו. אבל צריך היה לדעת כל הזמן שזה הכל הקדוש ברוך הוא עושה. וזה דוד היה. במדרגה של דוד הייתה אמונתו ותכונו בהשם כל כך גבוה, שאפילו שהיה רודף ונלחם, הוא ידע שהוא לא עושה כלום, אלא זה רק הקדוש ברוך הוא נותן לנו קצת כבוד והוא עושה את הכל. יהושפט כבר פחד שאם הוא יהרוג אותם, אז הוא יתלה את זה בעצמו, אז אחרי זה רק ביקש מהקדוש ברוך הוא שיצליח לרדוף, ואז הוא ידע שהקדוש ברוך הוא עושה את הכל. עשה גם זה לא, זה מזה פחד, אז הוא יתפלל לפחות. חזקיהו פחד שאפילו אם הוא יתפלל, הוא יתלה את זה בעצמו משהו שבזכותו. ובאמת, כשחזקיהו תלה בעצמו את ההגנה, הקדוש ברוך הוא אמר לו, וגנותי על העיר בעבור דוד עבדי, גם זה לא צריך לבקש. לכן הוא אמר, אני אפילו שירה לא אגיד. הוא הרגיש שיש כאן סכנה של כישלון. הקדוש ברוך הוא רצה לאחד מהמקומות שהתגלה כבוד שמיים באופן מיוחד, היה קריעת ים סוף. לכן הוא אמר להם, ואתם תרשו, אפילו תפילה לא. שקט מוחלט. הקדוש ברוך הוא קורא את הים, וזה יהיה
בצורה שנפלאה, לכן אמרו חז"ל שאפילו שפחה על הים זכתה לראות את הגודל, התגלות השכינה יותר מאשר יחזקאל, אם אמר מעשה מרכבה שהוא ראה בעיניו כבר. יחזקאל ראה מעשה מרכבה, אני לא, סודות עמוקים של הקדוש ברוך הוא, שנהגת הקדוש ברוך הוא, זה היה מעשה מרכבה. אומרים חז"ל שהנס של קריאת ים סוף היה יותר גדול. לכן עם ישראל נקרא, אומר המהר"ל, עיוורים, מלשון עוברי ים. לא, לא רק עברי, המקום היחידי שעוד נשאר זכר למה שהגויים קראו לנו עברי, זה ברוסיה, יברי. ככה בעולם קוראים לנו היום יהודה, יהודה. אבל הוא אומר שעברים זה לא, לא רק מלשון עברי, אלא דווקא עברים, כי אז אפשר לחלק את המילה לשתיים, עובר ים. המעלה של עם ישראל עלתה אחרי יציאת מצרים, עלינו בדרגה נוספת. איפה? בקריאת ים סוף. לכן אמרו חז"ל שאפילו השפחה בקריאת ים סוף ראתה את השגחת הפרשם בצורה מאוד מיוחדת, שיותר מיחזקאל בנהר כבר. זה הנושא הזה של, לכן הקדוש ברוך הוא אומר, השם יילחם לכם ואתם תרחשו, אתם תראו את הנהגת השם בצורה גלויה מאוד חזקה ביותר. בקריאת ים סוף, לכן אפילו תפילה לא אמר. מה תצעק עליי? אפילו תפילה לא. וכמו שאמרנו אצל חזקיהו, שאמר, אני אפילו שירה לא יכול להגיד, אני אשכב על מיטתי ואתה תעשה את הניסים. גם פה רצה הקדוש ברוך הוא שנראה את הניסים, וזה חשוב מאוד שנדע. למה? בעולם היום יש הרבה ניסיונות להסביר. זאת אומרת, להכחיש את זה הם לא מכחישים את זה. אבל הם רוצים להכחיש את הנס. אני ראיתי סרט שהם רוצים להסביר את קריאת ים סוף על ידי רוח. מישהו לקח שם מכשיר רוח, אבל זה דבר טיפשי ביותר. למה? רוח כזאת שיכולה לדחוף את המים, היא תעיף את כל האנשים לתוך המים. לא, אי אפשר ללכת, אנשים לא יכולים, ברוח כזאת חזקה שקורית ים, אי אפשר שאנשים ילכו שם. ואז אחרים רצו לחפש דרך אחרת של גאות ושפל. ראשית כל, לא ידעו שיש שם גאות ושפל. זאת אומרת שהים נסוג, אבל כתוב בפורש, התורה אומרת, איך התורה אומרת? והמים להם חומה ממינם ומשמאלם. זה לא היה, כי גאות ושפל, מה זאת אומרת? הים נסוג ואחר כך חוזר. אבל פה זה כתוב, המים להם ממינם ומשמאלם. אבל בכל זאת, הקדוש ברוך הוא השאיר מקום לטעות. אף על פי שאמרנו שכאן הקדוש ברוך הוא רצה להראות את הניסים כל כך גלויים, כתוב, והיה הולך את הים ורוח קדימה זה כל הלילה. אומר החינוך שהקדוש ברוך הוא רצה לתת מקום גם לטעות. שהבחירה החופשית לא תשתבש. כי אם הנס היה כל כך מוחלט הרמטי, אז האדם לא היה יכול להתחמק מכפירה. אז הקדוש ברוך הוא שם רוח כדי שאדם יוכל להגיד כל מיני הסברים, כמו שאפיקורסים, אחד אומר גאות ושפל, אחד אומר שזה היה רוח קדימה זה שחתכה את המים. אני ראיתי גם איזשהו מנסה להראות את זה, הוא לקח מכשיר שעושה רוח, הוא לקח בריחת מים ורצה להראות שעם רוח אפשר לפלג את זה, אבל הוא שכח שרוח כזאת חזקה שמפלגת את המים מעיפה את כל האנשים פנימה, אי אפשר לעבור איתה. בערך שרוח כזאת חזקה מפלגת מים, אין מקום לבן אדם שם לעבור, כי הרוח תעיף אותו. אז הכל פנים, זה מצד אחד הקדוש ברוך הוא רצה שאנחנו נראה בצורה ברורה, אפילו שפחה על הים. מצד שני, הקדוש ברוך הוא השאיר פינה לטעות, כדי שהבחירה החופשית תישאר חופשית, הראה לנו את האפשרות של טעות. וכל הרוצה לטעות יבוא ויטעה. ולכן באמת אנשים מחפשים כל מיני הסברים לומר לנו איך היה קריאת ים סוף, כדי להתחמק מגודל הנס.